הסופר מקבל לתיבת המייל שלו מקבץ של שאלות מהגולשים, והוא בדרך כלל עונה על שאלות כאלה בתשובות פורמליות, בתשובות שהן פוליטיקלי קורקט, אבל בנקודה הזאת בחייו הוא מחליט לענות את האמת הבוטה, החשופה, הלא נחמדה, ומשאלה לשאלה בעצם נבנה הסיפור של חייו בתקופה הזאת, מערכות היחסים שלו. והסביבה שבה הוא נמצא. קודם כל זה היה, זה, זה משחק, זאת אומרת, נהניתי לשבור את הפורמט של הרומן ולנסות משהו אחר, דרך אחרת לספר סיפור, והרגשתי שהשאלון שה, הזה מאפשר לי באמת לגעת באיזה כנות שלא לא הצלחתי לגעת בה קודם. עכשיו, הכנות היא כמובן... גם לגביי, אבל גם לגבי הדמות, והערבוב הזה בין, ביני לבין הדמות הוא חלק מה, מהמשחק של הספר. אני מתעניין ב, ב, בדבר הזה שנקרא וידוי, כבר גם בספר הקודם שלי, בטרפיאני, אני, בעצם היו שלושה וידויים של שלוש דמויות, ו, ומעניין אותי גם המתח שיש בין וידוי לסיפור. זאת אומרת, אנחנו מניחים שכשמישהו מתוודה, הוא אומר את האמת. אבל אולי גם וידוי הוא צורה של סיפור, ואולי גם וידוי לאולטימה אינטרוויסטה הוא סיפור. סיפור ש... שרוצה אולי, כן, להיטהר, ש... שיש רצון להיטהר באמצעותו, אבל גם אולי להתחבר אל הקורא, אל, ה... אל עצמך. אני חושב שזה הספר הכי עצוב שלי והכי מצחיק שלי, בעת ובעונה אחת. זאת אומרת, לפעמים דווקא כשאתה... נוגע בדברים שהם דברים מלנכוליים, אז, אז ההומור מגיע כדי לאזן את זה. אז זה, זה עניין אחד לגבי הכתיבה. הרגשתי שאני הולך עד הסוף של העצב ועד הסוף של, ה, של השמחה בספר הזה. ולגבי השאלה, נדמה לי שמה שקורה לגיבור זה שהעצב שה, הזה הוא עצב שבאמצעותו הוא עומד להבין דברים. זאת אומרת, הוא עובר דרך איזשהו מסדרון של, של עצב. כדי בסופו של דבר להבין משהו משמעותי על החיים, שלנו, וזה, החיים שלו, וזה לפעמים ככה. בחיים שלנו אנחנו צריכים לעבור דרך המסדרון של הסבל כדי לראות איזה אור של, של הבנה. אני חושב שמה שמעניין עם הגיבור הזה זה שהוא עצוב והוא לא יודע למה. הוא לא יודע למה, וזה הרבה פעמים בחיים שלנו, אנחנו לא מצליחים לגמרי לפענח את הרגשות שלנו. למה אנחנו שמחים? למה אנחנו עצובים? למה אה, אה, אנחנו נמשכים למישהו? למה המשיכה הזאת מסתיימת? אז באיזשהו אופן כל העמודים של הספר הזה זה, זה מסע של הגיבור לפענח את, את השאלה הזאת. זאת אומרת, להבין מה, למה הוא מרגיש את מה שהוא מרגיש. יורם סירקין הוא פוליטיקאי, מתמודד בבחירות לראשות העיר, שאין לו אג'נדה, אין לו כריזמה ואין לו בעצם שום דבר מלבד פרסומי טוב. והפרסומי הזה, באמצעות קמפיין מאוד מניפולטיבי, מצליח לגרום לזה שיורם סירקין נבחר לראשות העיר, ואחר כך מתחיל לטפס במעלה הקריירה הפוליטית שלו. אין מישהו ספציפי שיורם סירקין הוא בעצם אה, אה, בהשראתו, אבל יש לא מעט פוליטיקאים פופוליסטים, אה, גם בישראל, אה, גם בארצות הברית, אולי גם באיטליה. והסיפור וה, הס, הזה של יורם סירקין הוא גם ניסיון ככה להסתכל על האופן שבו... אה, סיפור יכול לעשות עלינו מניפולציה ו, ולפצח על זה. נדמה לי שהגיבור נבהל מהכוח שלו להשפיע על, ה, על המציאות באמצעות המילים שלו. וזה גם, זה, זה מוכר לי כי גם אני עבדתי בפרסום ובפרסום פוליטי, ובמובן הזה כתבתי על דברים שאני ממש הייתי קרוב אליהם לפני הרבה זמן, אבל, אבל אני מכיר את זה, אני מכיר את העולם הזה מבפנים, וכבר חיכיתי הרבה זמן להזדמנות לכתוב עליו. זהו, שהחיים הפרטיים זה מונח מאוד מתעתע, כי יכול להיות שהחיים הפרטיים כוללים גם את הפנטזיות וגם את הפחדים. אז אני עובד עם הכל, זאת אומרת, אני עובד גם עם דברים שקרו באמת, <coughs> גם עם דברים שהייתי רוצה שיקרו וגם עם דברים שאני מפחד שיקרו. וכל זה ביחד הופך להיות סיפור. גם, גם בספר הזה, גם בלאולטימה אינטרוויסטה, אני עובד עם... גם עם הדמיון וגם עם המציאות, וכולם ביחד הם מבחינתי מרכיבים את הסיפור. אני כן הרבה עסוק כמובן בשאלה האתית, זאת אומרת, עד כמה <coughs> אני אה, אה, מתחשב, עד כמה אני פוגע באנשים שקרובים אליי כשאני כותב, זו שאלה שמעסיקה אותי מהרגע שהתחלתי לכתוב, והיא גם באה לידי ביטוי בספר, כשהדמות של הבת, של הסופר, לא מדברת איתו, כי הוא השתמש במשהו מהחיים שלה לתוך הספר שלו. זה משהו שאני מאוד מפחד ממנו. יש שאלה שמעסיקה אותי בימים האלה, אני באיטליה כבר מיום שישי, אז השאלה שאני הולך איתה כל הזמן, זה מה פשר החיבור המאוד חזק בין הספרים שלי לקהל האיטלקי. אני מרגיש שאולי כמו הרבה דברים יפים בחיים, אני, אני לא יודע להסביר את זה. ודווקא אם הייתי יכול, הייתי, הייתי שמח לשאול אותך, זאת אומרת, מה... מה, מה, מה קורה פה? זאת אומרת, מה, זה, זה, התגובה היא חזקה מאוד ו, ומשמחת מאוד מבחינתי כסופר. אני ממש מרגיש שיש לי פה בית שני מבחינת, מבחינה ספרותית, ואין לי תשובות. אני ראיתי יותר תהיות ככה והכרת תודה ותחושה ש-I'm blessed, זה ללא ספק משהו שצריך ללמוד איך להתמודד איתו. נראה לי שזה האתגר הכי גדול שלי בתור, בתור סופר, לדעת לנהל את הבדידות ולעבוד עם זה באיזשהו אופן שזה זה, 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 זה עניין של מינונים, זה קצת כמו ב, בישול. יש מינון מסוים של בדידות שהוא טוב לכתיבה, ואם אתה חוצה אותו זה כבר מתחיל להיות בעייתי. אז נראה לי שרק בשנים האחרונות, ממש בארבע-חמש שנים האחרונות, למדתי איך לשחק עם המינונים האלה. ולדייק אותם ככה שהם יהיו לי טובים. אבל כן, זאת עבודה מאוד מאוד בודדה, וגם בסופו של דבר, כשהקורא קורא את הספר, הוא קורא אותו לבד, במיטה שלו. ואז בעצם נוצר הקסם הזה, שבדידות פוגשת בדידות, ולפתע אנחנו לא בודדים, אלא שותפים. זה, זה אולי הקסם שבגללו אני כותב כל כך הרבה שנים.